היי מיכל, הייתי איך אני מתרגשת שאת פה. טוב, אני קודם כל אספר קצת מתרגשת. עליי. אני גם אני, מתרגשת מאוד. אני ממש מתרגשת. אני רוצה לספר עלייך כמה מילים בהתחלה. להגיד שאת התחלת בפסיכולוגיה, אחר כך עברת ללימודים של עבודה סוציאלית, ואחר כך עברת על קבוצות, הנחיית קבוצות התפתחות, כאילו בתחום ההתפתחותי. ואני מכירה אותך שנים. וההתרגשות הגדולה שלי זה שהיום אני יכולה להגיד, בגלל זה אני כל כך רציתי שאת תופיע ותדברי, וזה שיש את המתנה הזאת שאת כתבת, הספר הזה. וכל הדברים האלה, כל השנים האחרונות, זה מהתפתחות כזאת צעד אחר צעד, שאת גם כיום מלווה אנשים ונכנסת לבתים ועושה את כל עבודת הקודש שאת עושה. איך מציגים בן אדם כזה כמוך שעושה כל כך הרבה בתחום, שאת גם חלוצה בתחום, כי אף אחד בכלל לא הבין על מה את מדברת לפני כמה שנים, עוד לפני שהיו כל הדולות והפוסט פרטום, אפילו את לא. אפילו את לא. ואפילו אני לא, ואת בעיקשות בלתי רגילה עשית צעד אחר צעד את הדרך שלך גם לציבור, גם לנשים, גם בהבנה של המקצוע. עכשיו, אני מוכרחה גם להגיד שאני מכירה אותך, מה זה מכירה אותך? ב-DNA שלי, המון שנים כבר. אני מלווה, את מלווה את הנשים, אבל אנחנו בחברות שלנו מלוות אחת את השנייה, יש לי 3 ילדים, שלושתם זכו להביא ילדים וזכו בך, שזה זכייה גדולה מאוד בעיניי. שאני לפעמים אומרת לעצמי, אוי, אם היא הייתה מלווה אותי. אז בואי תספרי קצת את. טוב, קודם כל תודה שהזמנת אותי, ותודה ליעל ולסיפור 555, באמת כבוד גדול. ואני באמת אספר שזה מה שאני עושה, מה שאתי אמרה, זה מה שאני עושה. אני מלווה משפחות טריות בכניסה שלהם לעולם ההורות, מיד אחרי הולדת תינוק. ועם השנים, שמדובר ב-20 שנה, כן, שאז התחברתי לבקשת הלב שלי וממש המצאתי מקצוע יש מאין, כמו שאתי אמרה, אף אחד לא הבין על מה אני מדברת. ומה שאני עושה זה שאני באה למשפחות טריות מיד אחרי לידה, לפעמים זה נמשך יותר ולפעמים זה גם נמשך ללידה הבאה וללידה שאחריה, ואני עוזרת להם לעשות סדר. סדר גם חיצוני בבית או בסלון שלהם, שזה משהו שעושה מאוד מאוד סדר בראש ובנפש, וכך אני עושה כבר יותר מ-20 שנה, ובאמת כמו שאתי אמרה, כל השנים גם אתי וגם אחרים אמרו לי, נו תכתבי כבר, תכתבי כבר. אז בסוף כתבתי, ובאמת לאחרונה יצא הספר שלי, שאולי אני אספר עליו עוד קצת בהמשך. אבל אני קודם רוצה להסביר מה זה שאני עושה, אוקיי? אז כמו שאמרתי, אני עוזרת לעשות סדר. מישהי פעם אמרה לי, אחת הנשים שליוויתי, שאני המרי קונדו של הליווי אחרי לידה. שאני באה ועושה סדר, עוזרת לאנשים למצוא בתוך כל סבך המחשבות, הרגשות, האינפורמציה הבלתי נדלית שיש להם, את הדרך שלהם לברוא את ההורות שלהם. בעצם, בעצם אני נותנת איזה שהם כלים, שתכף אני אסביר, הגישה שלי שקוראים לה הורות רכה, אני מיד אסביר, ובכלל בטח יבואו פה עוד כל מיני דוגמאות עסיסיות של הדברים שבהם אני עוסקת, או השאלות שאני נתקלת בהן. אז בעצם הליווי שלי הוא בא לתת כלים לאנשים צעירים, ודרך אגב גם לסבתות טריות, שבעיניי מאוד מאוד חשוב שידעו מה שהאנשים הצעירים שנהיים עכשיו הורים יודעים. ואני באה לעשות את זה באופן יותר רך. זאת אומרת, אני לא מאמינה שיש כזה ראה וקדש, או שיש רק דרך אחת לעשות דברים, ושדברים הם נורא מסוכנים ונורא אסורים, ואם תעשה כך יצא
ילך עליך. לא, אני ממש לא מאמינה בזה. אני מאמינה שאם יש איזשהו ידע שמובא באופן פתוח ורך, אז בעצם כל משפחה יכולה לברוא לעצמה את הדרך שלה. כל זוג, כל אימא וכל אבא יכולים למצוא את הדרך הנכונה עבורם להורות שמתאימה להם ולתינוק שלהם. כמו שאין שני תינוקות זהים, כך אין שתי משפחות זהות. זהו, זה מה שאני עושה. אני רוצה רק להגיד איזשהו משפט על מה שאמרת, מיכל, כי יש לפעמים דברים נראים כאילו מובנים מאליהם, זה כל כך לא מובן מאליו העניין הזה, שאת בעצם מתחברת לאישה למי שהיא באמת, זאת אומרת לא לאיזושהי סיסמה, כי אנחנו מוצפים במידע מטורף, ו, והקטע הוא זה שכל הזמן הבן אדם צריך להתחבר לעצמו ולמה שמתאים לו, וכשאת אומרת את זה, זה נשמע, אבל זה חתיכת דבר, הדבר הזה, שבן אדם מתחבר, שאישה מתחברת לגמרי לצרכים שלה, ולא לאיזושהי תבנית, שזה אימא או סבתא או דודה או חברה או רשת או אלוהים יודע מה, זה רק להגיב למה שאת אמרת. ואני חושבת שאולי כדאי שאת תספרי, אולי איך הגעת לעניין הזה, קצת, אוקיי. כן, קצת את טוב, ההתחלה אז של זה. אני אספר שבעצם אני מלווה אחרי לידה מגיל 7. אימא שלי, ההורים שלי התגרשו, אימא שלי נישאה מחדש לאיש צבא, שבכלל לא היה, לא נצפה במחוזותינו. נולדו להם 3 ילדים, ואני בעצם ליוויתי אותה בכל אחת מהלידות. חוץ מלהעניק עשיתי הכל, והשתכללתי. כשהאח האחרון שלי נולד בגיל 14 כבר באמת הייתי מאוד מיומנת. ואז חודשיים לפני שהבת הבכורה שלי נולדה, ואחרי תקופה לא פשוטה, אימא שלי נפטרה. ובעצם אני נשארתי, חוץ מזה שנשארתי כאובה ואבלה, נשארתי גם ממש מבולבלת ובודדה לנוכח המעבר המטורף הזה של מלא להיות אימא לכן להיות אימא, ועם כל הכבוד לכל מה שידעתי קודם. ואני חושבת שמתוך הבדידות והחוסר, החסך הנוראי היה לי לעוגן, למישהו שייתן לי איזשהו בסיס אמיתי, אחרי הרבה שנים הבנתי גם את התיאוריה מה קורה לזה, בעצם צמחה בי משאלת הלב הזאת ללוות נשים אחרי לידה. להיות שאישה תקבל את הדבר הזה, את הבסיס הזה, את השקט הזה, את הלא להיות לבד. אני אגיד שברחבי העולם יש על זה המון המון וריאציות, אבל בארץ לא היה דבר כזה. אני עבדתי הרבה שנים בתחום ההתפתחותי, כמו שאתי הזכירה, ובאמת ליוויתי משפחות עם ילדים מאוד מאוד פגועים. ובאמת, מלידה ללידה שלי, מתקופת חיים לתקופת חיים, בסופו של דבר, אחרי הלידה השלישית שלי, ממש בראתי מקצוע. פשוט הייתה לי עוד לידה אחת, והלידה שבה נולד המקצוע הזה, שאני מגדירה אותו כליווי אחרי לידה ותמיכה במשפחות. מפה לשם זה נהיה לא רק ליווי של נשים, האבות הצטרפו לשם, סבתות הצטרפו לשם, והפכתי באמת, יש לי איזושהי גישה לכל אחד מהמשתתפים בדרמה הזאת של תחילת ההורות. אז ככה הגעתי. אני אשאל אותך שאלה, כי זה בעצם אושר מאוד גדול להיכנס לתוך הבתים, לפגוש את האנשים, להנחות והכל. איך מכאן, מכל הדבר הזה שאת חיה אותו ביום יום, ואת חיה אותו גם ביום יום היום, לבוא להחליט לכתוב ספר, איך את, כי ספר, אני באופן אישי, הספר הזה
אני מתה עליו בגלל זה שיש בו משהו כל כך נגיש, כל כך מאפשר, כל כך מאפשר לכל אחד, אבל לפני שכתבת את הספר, בגלל שאני גם מכירה אותך, אוקיי, אז אני אומרת, עולם עשיר שלם שאת נכנסת לבתים, שאת מייעצת, שאת עושה, ופתאום את באה ואת אומרת לעצמך, רגע, אני יכולה להעביר את האנושיות שלי, או לא יודעת איך, לתוך ספר. ספרי קצת את המחשב. אני אגיד לך מה קרה. אני נהייתי בת 60, אוקיי? ואני הבנתי שאני לא אכנס לכל הבתים בעולם יותר. אני לא אספיק, כן? והחלטתי שכל מה שצעקו עליי כל השנים, תכתבי, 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 ואני בן אדם כותב, אני כתבתי, כל השנים כתבתי, רק לשום דבר, לרוח. אז החלטתי שכולכם צודקים, שכדאי שזה יהיה כרוך בין שתי כריכות, ושאני אוכל להביא את מה שיש לי להביא, את מה שהייתי רוצה שיהיה בכל מקום, בכל בית של זוג צעיר. יש שם דברים אחרים שאני פחות מחבבת, אני לא, זה בד קרמה להגיד מה אני לא אוהבת שמונח להם על השולחן, אבל פשוט ככה, זה הרעיון, שאת כל מה שאני רוצה, את הגישה שלי, את הידע, את המידע המדויק והמעודכן והמהימן, כל מה שאני רוצה שיהיה להם, הספר הזה הוא הולך לפי תקופות, אז הוא מתחיל בהכנה לכם אחרי לידה, כל מה שהייתי רוצה להגיד לזוג שאני מגיעה להם אחרי לידה, לא הייתי שם בשביל להגיד להם, אוקיי? כמו איזה אוכל כדאי לכם להכין שיהיה לכם במזווה, או איך תעשו לכם איזשהו הוק קטן שמזכיר לכם איזה דברים אתם אוהבים לפני שנולד תינוק, ואחר כך תחזרו לשם ותיזכרו באיזה דברים אתם אוהבים, זה נורא נורא יעזור לכם לזוגיות, אוקיי? כל מיני דברים כאלה, פשוט רציתי שיהיה מתודי, מסודר, ושאפשר יהיה לקרוא את זה, אפשר יהיה לקרוא את הלפני ואת התוך כדי ואת הקצת אחרי, ואני אהיה שקטה שאני את שלי יכולה, הבאתי לעולם. אני אגיד שלספר קוראים הורות רכה, מפה לשם אנחנו מתמקדים בספר, אבל זה לא באמת התמקדות בספר, אלא על הגישה שלי. הגישה שלי קוראים לה הורות רכה. עכשיו, הורות רכה זה בגלל שכמו שיש רך נולד, נכון? אז ההורות היא גם רכה, היא רק באה לעולם. אבל מפה לשם הגישה כולה, הגישה גם של הליווי שלי, אבל גם של ההמלצות שלי או של הספר שלי, זה גישה רכה. זאת אומרת, אני באמת, כמו שאמרתי, אני מאמינה שאין שני בתים אותו דבר, אין שתי משפחות אותו דבר, אין שני תינוקות, אין שתי אמהות, אין שתי אבות, וכל הקומבינציות פה הן אין ספור קומבינציות. ולכן, איך אפשר להגיד ככה צריך לעשות? אי אפשר, איך אתם יודעים? ואולי זה לא מתאים לזוג הספציפי הזה. אז אני באה ברכות, ולא אומרת זה אסור, או תעשו רק ככה, או רק זה לפני זה, או זה אחרי זה, ופה אוי ואבוי. אלא אני נותנת את כל האינפורמציה בצורה מאוד מהימנה ומסודרת. זאת אומרת, זה לא הר של אינפורמציה נוספת. הרים של אינפורמציה יש שם, ברוך השם, גם בלי הספר הזה. אבל מפה בעצם הספר ככה מוביל את האנשים למצוא, ללקט כביכול, את מה שמתאים להם, אוקיי? אם אני אתן דוגמה למשל, אוקיי, דבר, אולי אני אדבר על זה אחר כך עוד טיפה, הקטע הזה של שינה, תינוק, איך לעשות שתינוק יישן יותר, אוקיי? יש כל מיני דרכים, אוקיי? נשים שואלות שאלות באינטרנט, כל מיני, החל מבלוגים של תפוז ועד לאינסטגרם, הייתי שם בכל הדרך, נשים שואלות שאלות, מקבלות 200 תשובות אחת סותרת את השנייה, אחת, זאת אומרת, ים שערה של ידע, אוקיי? כל מה שאני רוצה זה להגיד, שינה משותפת במיטה זה הסיפור שלה. למה משכיבים על הגב? זה הסיפור שלה. איך לעשות שתינוק יישן על הגב יותר טוב? ככה וככה. ועכשיו תבחרו מה מתאים לכם. בתוך הסערה הזאת של האינפורמציה, אני כאילו, בא לי להניח את הידיים שלי וכזה להרגיע, אם זה מטוטלת ככה שמטלטלת, כאילו להרגיע אותה, עד שכל אחד יכול למצוא את האמצע שלו.
מה נכון לו, איפה מתאים לו ולתינוק שלו, כי גם בין שני ילדים של אותה משפחה זה לא אותו דבר. אז זה בעצם הגישה הרכה. אני אשאל אותך קצת עוד קצת, ככה, אני רוצה שזה יהיה ממש להרגיש את החוויה הזאת, אז אולי תדמייני לנו, כאילו את מול דלת, עכשיו את נכנסת לבית, עכשיו מה שאת בעצם מתארת כרגע זה שיש כל מיני בתים, כל מיני אמהות, כל מיני אבות, זה מה שאת כל הזמן מדגישה את כל מיני הרב סבתות. וכל מיני כן, סבתות. כמובן. נכון. את עומדת לפני הדלת, את לא מכירה מי נמצא בצד השני, את לא בהכרח מכירה. נפתחת הדלת הזאת, ואת נכנסת לבית. את יכולה לתאר לי קצת כזה, איך זה נראה, אני אגיד יעני, כבר שאת שואלת את השאלה, אז אני ככה מרגישה את ההתרגשות, כי כל פעם שאני עומדת לפני דלת כזאת, בא לי, כאילו אני מבינה הברכה הזאת, נעשה ונצליח, בשם, לא משנה, האימהות כולם, נעשה ונצליח, אני כל פעם מחדש, אני כאילו מרגישה שאני נורא מתרגשת לפגוש משפחה חדשה, ודרך אגב, הרבה מאוד ממה שלמדתי בחיים שלי, למדתי מהליוויים שעשיתי. את זוכרת איך נראה סלון אחרי שנולד תינוק? אוקיי? אז הסלון מבחינתי הוא מטאפורה למה שקורה בפנים. אוקיי? סלון אחרי שנולד תינוק, זה כל מה שהגיע מהזמנת לידה בערימות עם הזה של האמבטיה פתוח, כי אין דבר יותר דבילי להרכיב אותו, ערים של כביסה של דברים שהגיעו מחמתך, מדודתך, מהבת של השכנים וככה הלאה, זה בלגן בלגן בלגן, אין בלטה להניח עליה את הרגל, אוקיי? משאבות הנקה ככה, אוקיי? בתוך כל זה יש בדרך כלל איש, אישה וילד, ושוב, בקומבינציות שונות, לפעמים איש ואיש, לפעמים אישה לבד, לפעמים סבתא גם בה, מלא מלא אופציות, ואני אומרת לכם שהסלון כמו שהוא נראה, זה מטאפורה למה שקורה להם בנפש, אוקיי? קודם כל, מחשבות, קולות, כל מה שהיא קראה, ובחורות, נשים צעירות היום קוראות ברשת, שומעות, עוקבות אחרי בלוגים, אין סוף ידע נכנס שם שלא כולו קוהרנטי, לא כולו מוביל למקום אחד. אז יש מלא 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 רעש במחשבות, ברגשות, במערכות יחסים, הכל פתאום נורא נורא משתנה, הזוגיות בעצם לוקחת רגע אחורה ועובדים על ההורות. סערה של דברים, ואני, כמו שאני תוך כדי, או כן לוקחת אליי תינוק, אם אני רואה שאימא עם עוד רגע אחת, לא יהיה לה שיהיה לה רק אוויר שנוגע בה, היא תתפלץ, אז לפעמים לוקחת תינוק על הידיים, ותוך כדי שאני מחזיקה את התינוק על הידיים, האמא עושה סדר ברגש שלה, מספרת לי על הלידה למשל, אנחנו עושות עיבוד של הלידה, וכן הלאה וכן הלאה. הרבה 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 משפחות, עכשיו אני פוגשת את שני בני הזוג, ומיד קופצים החוצה כל מיני דברים וקונפליקטים וכן הלאה וכן הלאה. אני יכולה לתת לכם דוגמאות של דברים שככה עולים, אוקיי? נניח, אמרתי הזמנת לידה, אוקיי? אז קנו סט למיטה של התינוק, אוקיי? מדוגם, הכל באותם פרינטים ביחד עם העיל או לא משנה מה, ואז הם גילו שיש איסור חמור על שימוש במגן ראש למיטה, אוקיי? עכשיו זה נורא מבלבל, מותר או אסור? למה מכרו לנו עם אסור? זה מסוכן? לא, סליחה, אבל יכול לקרות אסון, שזה מאוד על פני השטח, הסיכוי שיכול לקרות אסון, אוקיי? אם אני באה ואני מסבירה, קודם כל אני אסביר למה אומרים עכשיו שאסור, עכשיו, אומרים עכשיו שאסור, אוקיי?
ואז אני אגיד מה האופציות האחרות שאפשר להשתמש, אפשר לעשות ככה וככה וככה. ובשביל שהמיטה תהיה יותר מזמינה לתינוק ויהיה לו יותר כיף להיות בה ויותר סיכוי גם שהוא יהיה בה, ולא רק על הגוף של ההורים שלו, שזה הבחירה הראשונה שלו, אז איך אפשר לסדר את המיטה עם כן כזה קטן, לא משנה, יש לי את המתודות וכו'. יש את העניין הזה של שינה, אוקיי? כמו שאמרתי קודם. אז יש קול מאוד דרמטי שאומר, הוא יתרגל. אם הוא יישן על הגוף שלכם, הוא יתרגל והלך עליכם. הוא בחיים יותר לא יישן בדבר כזה. נכון, אבל גם סבתות אחרות, אוקיי? ואני אגיד, לשמחתי הרבה, רוב הזוגות הצעירים כבר יודעים שמותר לשים תינוק על הגוף, אוקיי? סקין טו סקין, תינוק שיוצא מהבטן ומצלמים אותו על חזה שעיר של אבא שלו בחדר לידה, זה אחד הצילומים האהובים עליי, האהובים מבחינתי לראות, אוקיי, אז יודעים כבר, אבל עדיין מנקר שם, הוא יתרגל, זה בסדר, זה לא בסדר, אז אני באה ומסבירה, מה זאת אומרת להתרגל? קודם כל בשלב הזה הוא לא מתרגל ואני נותנת את הסיבה לזה שהוא לא מתרגל, אבל אתם מתרגלים, אוקיי? וכן, אתם יכולים למצוא את עצמכם בגיל 6 חודשים קופצים על פיזיובול כי רק ככה הוא נרדם, אז בואו אני אגיד לכם פחות או יותר מתי הוא מתחיל להתרגל ומתי אתם צריכים לשנות את ההרגלים שלכם, למשל, או אסור לישון על הבטן, אוקיי? הנה לפניכם מישהי שישנה על הבטן, כי אמרו לאמא שלה שאוי ואבוי אם היא תשים אותה על הגב, סכנה גדולה, אוקיי? אז הדברים האלה כמובן משתנים. אפרופו, יושבת סבתא בסלון, היא אמרו לה, כאילו, אני הסבתא, דרך אגב אני באמת סבתא, ממש טריה, אמרו לי שאם אני לא אשים את התינוקת שלי הקטנה על הצד, עם הדבר הזה שקונים שעולה כסף בשביל שישמור על הפוזיציה הצדדית שם, נכון אתי, את זוכרת את זה? אם לא נשים אותה על הצד, אבוי, אבוי, זה נורא מסוכן. אוקיי, אז סבתא צריכה לדעת שהיום ישנים רק על הגב. אוקיי, מה הסיפור? זה באמת מסוכן? איך זה מסוכן? ואז, כי אז ישנים רק על הגב, א', פחות ישנים על הגב, יש דרכים לעזור לתינוק לישון על הגב, יופי, אבל אז בדור שנולד משנת 2000 שישן רק על הגב, יש ממש בעיה, התינוקות, כאילו כשמגיעים לטיפת חלב, האחות טיפת חלב שואלת, אוקיי, והוא שוכב על הבטן והוא מרים את הראש, עכשיו שוב, כל ההורים הטריים כבר מכירים את המושג טאמי טיים, אוקיי? כולם עושים טאמי טיים, כולם זמן בטן, כולם שמים כבר את התינוקות על בטן. רק שתינוקות נורא שונאים את זה, למה הם שונאים את זה? כי עד שמשתחרר הקיבוץ של אסור להשכיב על הבטן כי אוי ואבוי יקרה אסון, התינוק כבר הראש שלו כבד, חגורת הכתפיים שלו לא חזקה. בקיצור, יש שם משהו שאם מרגיעים רגע ואומרים, אני אסביר לכם, אוקיי? מרגע שמורידים את הקליפס הזה של זה, אתם יכולים להניח אותו על הבטן, אתם פה לידו, שום דבר לא יכול לקרות, אתם שומרים עליו, הוא יכול ללמוד לנוח על הבטן, זה יהיה מעולה, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, אתם מבינים, מתוך אבוי ואבוי ואבוי, והחיים תלויים בזה שקיבלתם תינוק קטן שהוא תלוי בכם לשמור על זה שהוא ימשיך לחיות, אימא'לה, פחד מוות, אוקיי? מתוך להסביר את הסיבות ולתת אלטרנטיבות, כל אחד מוצא את הדרך שלו. אני אגיד לך למה זה מרתק מה שאת אומרת, כי מצד אחד את מסבירה משהו שעל פניו, כאילו את מדברת על משהו על פניו טכני, ככה, או תעשו ככה. הקטע הוא שאני כאן גם שמה בסוגריים את הידע הפסיכולוגי שלך, את הלמידה שלך, את כל הדברים, כן, וזה לא עכשיו מישהו וגם את הידע הבריאותי. יש פה כאילו שילוב של שלושה דברים ביחד. ההבנה שאם האמא לא יודעת את המשהו הטכני הזה, לא משנה עכשיו אם זה המיטה או הסלקל או אני לא יודעת מה אחר, איך מושיבים או מה עושים בזה, זה יוצר את החרדה הרבה פעמים, הוא יוצר את האי ודאות, והאי ודאות מביאה, זה כמו שרשרת, כאילו דבר מחובר לדבר. ובעצם הידע של שלושת התחומים האלה ביחד, כולל דרך אגב עוד משהו שעל פניו, אפילו לא מזכירה אותו, אבל אני אגיד אותו בכל זאת, תחילת הספר, הדף הזה, המקופל הזה, שבפנים יש את הוראות הלפני, מה לקנות, איך לקנות, מה להביא, מה נכון, לקחת, מה זה, נכון. כאילו על פניו, כאילו את מתעסקת גם עם
גם עם הקציצה, תקרא לזה, עם מה שהילד אחר כך, הקציצה אני מתכוונת מה הוא שם בפה, מה הוא, איך בבריאות שלו, מה כל מה שהוא צריך לבריאות, מה האימא צריכה לבריאות הנפשית בפסיכולוגיה, זה ענק, כן, זה נטו. אני אגיד שבאמת יש לי הרבה עניין עם הנפש, את צודקת, וגם באמת יש פרק מאוד משמעותי לנפש. אני רוצה להגיד שזה אחד הדברים שמשמעותיים עבורי. אמרתי עיבוד לידה, אבל הרבה מהפחדים הם האם יש לי דיכאון אחרי לידה, האם יש לאחותי דיכאון אחרי לידה, את יכולה ללכת לשם ולראות אם יש לה דיכאון אחרי לידה. זאת אומרת, יש שם המון המון התעסקות עם רגשות, כן הורמונים, לא הורמונים, לא משנה, לא ניכנס גם עם לזה. הגברים, גם עם הגברים את מדברת. נכון, ואני אגיד שעוד דבר שגם רמזתי קודם, שבהתחלה הייתי מלווה נשים אחרי לידה, אבל עם השנים זה גם כי אני נורא נורא מאמינה בזה, וגם כי העולם ככה הולך. זאת אומרת, כבר כמעט אין מפגשים שלי עם הטריה. בהרבה מאוד מקרים אבא הוא חלק בלתי נפרד מהאירוע. ואני אגיד שאפרופו סערות הנפש, אני אגיד שאצל אבות יש הרבה פחות מקום לסערות הנפש של אבות. ואני רוצה לספר לכם, אם אתם לא יודעות, שאחד, ברמה ההורמונלית, נכון, מכירים את ההורמון אוקסיטוצין, הורמון האהבה, שמשתחרר בזמן הלידה ובזמן ההנקה ובזמן ההתקשרות, ובעצם עושה התקשרות בין אימא לתינוק. באופן מפתיע, רמות האוקסיטוצין אצל גברים שמטפלים בתינוקות שלהם זהים לרמות האוקסיטוצין אצל האימא. ויש לזה משמעות בעיניי, מדהימה. סליחה, לא ברמה הפיזיולוגית, ברמה הרוחנית, אוקיי? תבינו, עובר עליו, עובר עליו, זה נראה אחרת, אבל עובר עליו, אוקיי? ברמה הנפשית, כולם, האמא, נכון, זה נכון, האמא באמת בסערה וכל גופה ונשמתה סוערת מהאירוע הזה, אבל גם על האבא עוברת סערת נפש. ואני רוצה להגיד עוד נתון מוזר ולא לא כל כך ידוע, שהראות, כאילו האחוזים של אבות עם דיכאון אחרי לידה ממש מתקרבים לאחוזים של אימהות עם דיכאון אחרי לידה. ואנחנו מדברים על 15% מהאוכלוסייה, שזה המון. גברים, אבות טריים עם דיכאון אחרי לידה. עכשיו, למה אנחנו פחות יודעים את זה? כי זה לא נראה אותו דבר. אוקיי? זה לא נראה כמו דיכאון אחרי לידה אצל אימהות שאותו אנחנו מכירים. יש לזה, ולכן באמת בגלל זה ייחדתי פרק לחלק הזה הנפשי וגם לנפש של האבא, ואגיד עוד יותר, במיוחד בימינו במדינתנו, כמות האבות שמגיעים לחדר הלידה עם המדים, אוקיי? או רגע אחרי, כמות האבות שעברו מסעות מאוד קשים לנפש שלהם לפני שנולד להם תינוק, עצומה, וכמות הפוסט טראומה שאנחנו רואים היום, שבאמת היא קשורה למשבר הנורמטיבי הזה של להפוך להיות לאבא, משהו שכל כך רצית וחיכית, פשוט קורה. אבות פחות מקננים, הם פחות שומעים מיליון ידע, מכינים את עצמם, מכירים כל בלוג וכל פודקאסט שזה, הם עסוקים לפני, ואז אחרי צריך לעשות להם מקום, וגם צריך לתת לנפש שלהם איזשהו כן לנוח בו, איזשהו מגע רך. אני יכולה להגיד שהיום אני בעיקר שומעת זוגות, כותבים לי כל מיני פידבקים, אנחנו קוראים ביחד, אנחנו ככה חווים את זה ביחד. אז זהו, זה מה שאני יודעת ואוהבת לעשות, וזהו, זה ואני מקסים, רוצה מיכל. אני רוצה להודות נורא אתי על הזמן וליעל ולסיפור 555. פשוט תודה. מקסימים, ותודה לכם באמת, ואני חושבת שאת
זה כיף גדול מה שאת מביאה. מה שאת מביאה זה חשוב, התחלת חיים זה וואו, זה וואו, של כולם. בריאה.